היום אנחנו נעסוק בסימן י"ט, סימן קצר, יש לו שני סעיפים. והנושא של הסימן זה, לפחות עיקרו של הסימן, זה האם ציצית חובת גברא או חובת חפצה. נסביר את השאלה, האם אדם יש לו בגד ארבע כנפות בביתו ואין לו עכשיו חשק לעשות את הציצית כי הוא לא משתמש בבגד הזה. האם יש צורך, חובה, מצווה, לקשור את הציציות לאותו בגד של ארבע כנפות, ואז אנחנו אומרים שהציצית היא חובת חפצה, או שאנחנו אומרים שכיוון שהוא לא מתעטף בציצית הזאת, אז הציצית הזאת שוכבת בארון, יכולה לשכב שם כמה שנים, אני לא צריך את הציצית הזאת, ולמילא אני לא צריך לקשור בציציות. אם אני ארצה להתעטף בה, אז אני צריך לקשור בציציות. השאלה הזאת היא שאלה הרבה יותר רחבה, כפי שנאמר נראה בגמרא, היא מביאה אותנו לשאלה נוספת, האם צריך לברך בזמן שעושים את הציצית. אם אני אומר שהציצית היא חובת גברא, שרק האדם צריך לקיים את המצווה, ואם אני קושר את הציציות זה רק הכשר מצווה, זה רק איזשהו סיוע לקיים את המצווה, ממילא כשאני קושר את הציציות אני לא צריך לברך. אבל אם אני אומר שיש מצווה לקשור ציצית לבגד, אז ממילא יש חובה גם לברך בזמן שאני עושה את הציצית. אנחנו נראה, סך הכל כתוב בתורה, אם תסתכלו במשנה ברורה, בסעיף קטן ב', הוא מביא שני פסוקים. כתוב, עשו להם ציצית על כנפי בגדיהם, אז לכאורה מתוך הפסוק הזה משמע שעל כל כנפי בגדיהם צריך לעשות ציצית. מצד שני כתוב, גדילים תעשה לך על ארבע כנפות כסותך אשר תכסה בה, אז משמע דווקא כשאדם מתכסה, וככה באמת השולחן ערוך פוסק, שציצית חובת גברא הוא ולא חובת מנה, שכל זמן שלא לובש הטלית פטור מציצית. לפיכך אינו מברך על עשיית ציצית שאין מצווה אלא בלבישתו. הפסק הזה של השולחן ערוך זה גמרא, גמרא מחלוקת בגמרא, בגמרא מסכת מנחות דף מ"ב עמוד א', ואנחנו נראה איזה מחלוקת בין חכמי הגמרא. רב נחמן, הגמרא מספרת שרב נחמן אשכחי לרב עדה בר אבא, רמי חוטי וכמברך לעשות ציצית. כלומר, הוא פגש את רב עדה בר אבא שהוא קושר ציציות והוא מברך, אשר קידשן, ודל ציוון, לעשות ציצית. אז הוא ככה לגלג עליו, אמר לו, מה היא ציצי שמענה? כאילו, מה אני צומע את הברכה הזאת? מה צריך לברך פה? כאילו, הוא טוען, רב נחמן טוען, שלא צריך לברך לעשות ציצית, כי באמת, החובת הציצית היא על האדם ולא על העשייה. והגמר גמרא ממשיכה לדון בשאלה הזאת, ובסוף היא מסכמת ואומרת ככה, אלא היינו תמה, כל מצווה דעשייתה גמר מצווה כגון מילה, אף אגב דקשרה בעובד כוכבים, בישראל צריך לברך. וכל מצווה דעשייתה לאו גמר מצווה כגון תפילין, אף אגב דפסולות בעובד כוכבים, רק ישראל קשה לעשות תפילין, בישראל לא צריך לברך. כלומר, העשייה אומנם פסולה בגוי, אבל זה עדיין לא גמר המצווה. ובציצית, בהקה מפלגי, מה סבר חובת טלית הוא, ומה סבר חובת גברא הוא. כלומר, האם צריך לברך על הטלית בזמן שאני קושר את הציציות, זה השאלה, האם זה חובת גברא או חובת מנה. מי שסובר שזה חובת מנה, צריך לברך, כי גמר המצווה בזמן הגמרא שאני קושר את הציציות. כשאני קושר, אני בעצם גומר את המצווה, ולכן אני צריך לברך. לעומת זאת, מי שסובר שציצית היא חובת גברא, אז הקשירה של הציציות היא רק הכשר המצווה. אז זה גמרא אחת, ששם יש מחלוקת, רב נחמן ורב חיסדא, האם ציצית חובת גברא או חובת מנה. בהמשך, עוד לפני כן, הגמרא מביאה גם סיפור, רבא בר אבונה איקלה לבי רבא בר נחמן. אז הוא ראה אותו כמה דברים, הוא ראה שם כמה דברים על גבי ציצית. חזי עדה ומחסי טלית כפולה ורמי לאיכותי אילוי כפילה. כלומר, הוא ראה שלוקח את הטלית הכפולה והוא שם את הציציות שהציצית הייתה מקופלת, שהטלית הייתה מקופלת, וכך שהוא פתח את הטלית, הציציות היו באמצע. יפשטה ועטה חוטה וקם לעדר רישה. כלומר, הוא פתח את הכפל ואז הציצית הייתה באמצע. אמר לי, אליו היינו כנף, דקתה וחנה באורייתא.
טוב, זה לא כנף. ציציות שנמצאות באמצע הבגד, אמנם שהבגד מקופל זה אולי היה כנף, אבל עכשיו זה פתוח, אז עכשיו זה לא כנף. אחר כך הגמרא אומרת, אתא שדיא איכסא גלימא אחריתי. הוא הלך והביא עוד בגד נוסף, אמר להם, מי סברת חובת גברא הוא? חובת טלית הוא זיל רמילי. מה שקרה שם, שהוא לבש כבר טלית עם ציצית, אז הוא חשב שכיוון שזה חובת גברא, אז כבר האדם לבש. אז אם הוא לובש עוד בגד, בגד נוסף, אז אולי הוא לא חייב בציצית. אז הוא אמר לו, חובת טלית הוא ורמי זיל רמילי, הציצית היא חובת הטלית. אז פה השאלה, מה הוא התכוון פה? האם זה חובת הטלית? זאת אומרת שיש מצווה להטיל את זה, שזה עדיין טלית עוד לפני שאתה לובש, או שכיוון שאתה לובש כמה טליתות וככה ההלכה, אתה צריך לברך על כל טלית וטלית, עצרה, לא לברך, אתה צריך לקשור ציצית על כל בגד ובגד שאתה לובש. טוב, אז זה מחלוקת, כמו שראינו, מופיעה בגמרא, מחלוקת המוראים בגמרא, והשולחן ערוך פסק, כדת הריף, שבעצם הציצית היא חובת גברא ולא חובת מנה. ולכן, מתי אתה צריך לברך? רק כשאתה מתעטף ולא כשאתה עושה. וכך המשנה ברורה מוסיף שזה לא רק לגבי ציצית, זה גם לגבי מזוזה. תסתכלו במשנה ברורה בסעיף קטן ד', והוא הדין במזוזה. דקאמר לן חובת הדרי, אין לברך על המזוזה רק כשהוא נכנס לדור בבית תכף ומיד. ואז הוא ממש דומה דעטיפה. כלומר, יש בית שאדם לא גר בו, וגם לא משתמש בו בתור מחסן, סתם דירה עומדת ריקה, האם יש עליה חובה לשים עליה מזוזה, כי זה חובה הדירה, או שזה חובה שמתי שאתה בא לגור, האם אתה גר, חובת הדר, אתה בא לגור, אתה צריך לשים מזוזה, אם אתה לא גר, לא צריך. כשאתה לא גר, הכוונה היא פה, זה גם לא משמש אותך לשום דבר, סתם דירה ריקה. יש פרויקט בנייה שקבלן גמר לבנות, קבלן יראה שמיים, הוא עד שהוא מוכר את הדירות, לוקח לו כמה זמן, הדירות עומדות ריקות לגמרי. האם הוא צריך לשים שם מזוזה? כי יש פה דירות שראויות לדירה. אומר המשנה ברורה לא. כמו שמציצית, חובת הציצית היא על האדם, חובת גברא, מתי שאתה הולך ללבוש את הציצית, אתה חייב לשים ציצית, ולפני כן, אם זה שוכב בבית כמה שנים, אתה פטור מציצית, כך גם לגבי מזוזה, דירה שעומדת ריקה ואין בה מגורים, אז לא צריך לשים בה מזוזה. כן. יכול להיות. אז אתה לא יודע אם אתה עובר איסור, אבל אתה חייב להזדרז, לשים שם ציצית. נכון? אתה חייב, יש לך בגד שאתה, בגד של ארבע כנפות, ואתה עכשיו רוצה... אתה לא עובר, אתה כן מבטל, מצוות עשה, כן. כן? יש לך בגד של ארבע כנפות, אתה צריך לשים בו ציצית. כן, אז זה לא בגד שלך, אתה כבר מפקיר אותו, אתה שם אותו בגניזה, זה כבר לא בגד שאתה הולך ללבוש אותו. אבל בגד שאתה הולך ללבוש אותו. דרך אגב, מעניין, הרב מי שהשורן הוא פוסק ככה, תסתכלו, אני אקרא לכם את המערך אור זרוע. הוא כותב, הוא מבין את המחלוקת אחרת, הוא אומר ככה, בין למד אמר, זה סימן סמך ב', הוא אומר ככה, בין למד אמר ציצית חובת גברא, ובין למד אמר ציצית חובת טליתי, היא איתה לי טלית בת חיובה, חייב למיר מלא חוטי, חוטי. בין נמוטף בה, בין אין נמוטף בה. זה מצווה להטיל ציצית בטלית. כמו שיש חיוב במזוזה לבית, הוא מבין אחרת. אלא זה ביניהם. למען דמה חובת גברא, אין הטלת ציצית, אין הטלת הציצית גמר מצווה, כמו קביעת מזוזה, עד שיתעטף. ולכן, לכן הוא לא מברך, אבל הוא מבין שיש חובה לקשור ציציות, ככה מה חוזרו מבין. המשנה ברורה לא מבין כך. המשנה ברורה מבין שכמו שבמזוזה, אם אתה לא גר, אתה לא חייב בבית ריק לשים מזוזה, כך גם אם אתה לא לובש או מתכונן ללבוש את הטלית, אתה לא חייב לשים ציציות. בסוף, המשנה ברורה, יש עוד סעיף אחד קטן שהשולחן ערוך מוסיף פה, עשה טלית לצורך תכריכים, אף על פי שלובשו לפעמים בחייו, פטור. כן, אדם, יש מקומות, ירושלים בעיקר נוהגים, לעטוף את המת בטלית, אולם טלית שפוסלים אותה, אבל טלית שמלווים אותו לקבר, לפני הקבר מורידים את הטלית הזאת, אבל טלית שבעצם משמשת בתור כיסוי למת. אז אם אדם כחלק מההכנה ליום הדין מכין לו תכריכים, וגם מכין לו איזשהו ציצית טלית כזאת שילוו אותו איתה, אז הוא אומר, זה פטור. למה פטור? כי זה לא ציצית שהוא
מתכונן ללבוש אותה, זה כמו שאדם, ככה המשנה ברורה מבין פה, שבעצם זה דומה לכסות לילה. זה משהו מיוחד ללילה, זמן שבעצם זה תלית שמיוחדת לזמן שהוא פטור. כמו שהראש אמר, יש לך תלית של לילה, לילה אדם פטור, התלית בגד של לילה לפי הראש, פטור מציצית. אז ככה אתה בעצם מייחד את התלית הזאת לזמן שאתה פטור ממצוות, אז לכן פטור, תסתכלו, המשנה ברורה אומר, פטור, האחרונים אז כדף קלת הראש לפטר בכסות מיוחד ללילה אפילו ביום, ענמי, בכסות לילה דמי, שרמת פטור מן המצוות, אז התלית הזאת מיועדת לזמן שאתה פטור מן המצוות, אז גם אם אתה לובש אותה מדי פעם, יוצא לך שאתה לובש אותה גם בחייך, אתה פטור, אבל לדעת הרמב״ם, שבכל מקרה, אדם, זה לא משנה לילה או יום, זה משנה מתי אתה לובש, אתה לובש כסות לילה ביום, אתה חייב, אז אתה לובש כסות של מתים, אתה לובש אותה בזמן שאתה חי, אתה חייב, ככה אומר המשנה ברורה, והוא מוסיף ואומר פה גם בסוף, מוכרי בגדים שלובשים ומכוונים להראות לקונים מידתם פטורים, כי אין פה בעצם כוונת לבישה, רק כוונה להראות את הגודל של הציצית, ולכן מי שהולך לחנות, אז חנות זה יותר קל, זה לא שלך בכלל, בגד לא שלך כבר למדנו את זה שלא חייב בציצית, אלא גם אם המוכר, מוכר בעצמו, זה שלו, רוצה להראות לך את הגודל, והוא לובש את הציצית כדי להראות לך את הגודל, הוא פטור כי הוא לא מתכוון בזה ללבישה.